אני חנוך פרוז'יצקי, באתי מפולין בשנת 24 לישראל, לארץ ישראל זאת אומרת, התגייסתי למשטרה בשנת 26 ביפו, נשלחתי מירושלים לבית ספר לשוטרים, אחרי שגמרתי את הבית ספר לשוטרים נשלחתי לחברון. הייתי פה בחברון שנה בערך, באותה השנה הכניסו אותי להיות בחיל הפרשים. עברתי לחיל הפרשים, שוב קורס פרשים, וחזרתי בחזרה לחברון. פה המשטרה הייתה פה, בבית אלה שאנחנו נמצאים, פה הייתה המשטרה, והייתה גם כן בית המשפט ובית המעצר. למעלה על המדרגות היה משני הצדדים המשטרה, וחדר אחד מאחור, אחרונית, היה בית המשפט, ובאמצע היה כסר קטין של כמה שוטרים. למטה, במרתף, היה בית המעצר. מה עוד? הבית הזה הוא, קוראים לו בית רומנו, הוא היה רכוש יהודי, זה אני שמעתי מאנשי העיר, ובסביבה היו גרים היהודים, בגטו היו גרים יהודים, וגם וגם בסביבה למעלה, חוץ מהגטו, היה גר הרב סלונים, היה גר ליד הישיבה, ובנו אליעזר דן היה גר ברחוב הראשי, בית הכנסת היה, הדואר היה בכביש שעולה לבאר שבע, זה מצד זה, ועל ידו היה הדואר, בית הדסה, והיה גם כן בית כנסת, על יד, אחרי הדואר היה בית כנסת גם כן, ושם אני התפללתי. בגטו, בקסבה, נזכה היה שם בית הכנסת של אברהם אבינו, שם למדתי פעם אחת ביום כיפור, התפללתי שם. היישוב היהודי בעיר העתיקה היו גרים על טרף הספרדים, היו גם, שם היו גרים שני אחים, היו קוראים להם גם כן סלונים, אבל לא מאותו המשפחה, אבל היו קוראים להם סלונים. למעלה היה המלון, מלון יהודי היה של שניארזון, היו קוראים לשניארזון, אנשי חב"ד היו, בן אחד היה שמו לייבל היו קוראים לו, הוא היה כמו שהם הרוויזיוניסטים. והאח אחת השני היה, גם כן הוא היה באצ"ל, והוא נאסר והתאבד בסופו. אחר כך אני גרתי גם כן פה, קוראים לזה בבא זוי, שם היה בית ערבי, היה גר שם משפחת אבו ג'דיד, ואני גרתי שם בחדר אחד. והם, כל המשפחה היה שם השכנים דלת על יד דלת, ובעל הבית היה גר בחצר. אבו ג'דיד מלך, והייתה משפחה שהיו פה כבר איזה 300 שנה. אבו ג'דיד הזקן היה לבוש, לא היו יכולים להכיר אם זה יהודי ערבי, היה לבוש תרבוש עם הקפטן הערבי כמו שאומרים. אחר כך היה שם גם כן נגר מזרחי, בנים. היה אחד שמו תורג'מן, הוא היה סנדלר, ויתר היהודים היו כולם סוחרים. ולמעלה, חוץ מבבא זוי, מהבית של סלונים לכיוון הישיבה, שם היו גרים אנשים שהיו להם פנסיונרים בחורי ישיבה, היו אוכלים אצלם. אחריו, אני במשטרה פה בתפקיד הייתי בחיל הפרשים, על פי רוב העבודה שלי הייתה בכפרים, בחיל הפרשים תמיד היה בכפרים, לא בעיר. בעיר יעבדו רק שוטרים רגליים ושוטרי לילה מטעם העירייה. בלילה היו שולחים פטרולים בעיר, גם מפרשים וגם זה, אבל בלי סוסים. והקסבה, כמו שאומרים, כשהיה שם, נזכה היה שם הקבר של אבנר בן נר,
ועד המערת המכפלה. פעם אחת אני זוכר, היה סאז'נט ערבי פה, דווקא קושי, והוא של ביום שישי היה על פי רוב החתונות של הערבים במערת המכפלה. אז הוא לקח אותי בתפקיד, והכניס אותי לתוך מערת המכפלה שם. ברור, הערבים התחיל להסתכל עליי, שוטר יהודי עם רובה עומד במערת המכפלה, התנגדו, לא אמרו לי, לי לא אמרו שום דבר, אני הייתי מוכן, יקרה פה משהו. פתאום הסאז'נט זה בא והתערב, פה הוא לא יהודי, הוא שוטר, אתם לא יכולים לעשות שום דבר, אתה תעמוד כאן. עמדתי כאן, והכל עבר בשקט. זה היה פעם ראשונה שהיה לי עסק פה עם ערבים. אחר כך היו כל מיני תפקידים שלא כדאי לספר עליהם. מורות, פה הערבים היו בקשרים טובים עם יהודים. אני שמעתי שההגנה הייתה שולחת לפני המורות משלחת של שלושה אנשים שהם רוצים לשלוח פה אנשי הגנה, כי הם אומרים שבשבת יהיו פה מורות. היהודים התנגדו ופשוט גרשו אותם. לא. אני שמעתי אחר כך מי הם היו. והם חייבים מוכרחים לעזור, כי הם לא האמינו. עכשיו, זה פה זה התחיל, אני התחלתי להרגיש פה בשבת יום אורות, אני התחלתי להרגיש את זה מיום רביעי כבר. היה לנו סאז'נט ערבי בחיל הפרשים, בשעה 4 אחר הצהריים ביום רביעי, הוא נתן לי 28 פקודות מאסר. להביא אותם למחרת בבוקר לבית המשפט מארבעה כפרים, מבית ג'בריל, מתרגומיה, תפוח, חלחול, לחברון. השוטרים שישבו על ידי וירשמו מה שהוא אומר לי, התחיל להגיד לו, איך אתה עושה זאת? אתה שולח שוטר יהודי לבד לארבעה כפרים לסוף 28 פקודות מאסר. והוא פרש חדש, הוא עוד לא ידע בכל הסביבה הזאת. אני אמרתי להם, תשתקו. אני לקחתי את כל הזמנות, רק שאלתי את השוטרים, מאיפה אני מתחיל? זאת אומרת, תקסע ישר פה בכיוון ירושלים, תרד בצד שמאל בית ג'בריל, ושם כבר תסתדר. אמרתי, בית ג'בריל כבר הסתדר. בית ג'בריל נכנס למוכתר, המוכתר היה... הערבים הרגו אותה אחר כך, בזה שהוא מכר אדמות לקרן קיימת. אמרתי לו שיש לי פה איזה ארבעה פקודות מאסר ונצריית אנשים. אז הוא התנגד, אמר לו, מה, תשב, פקד, תשמע, עכשיו כבר לילה, איך אתה תסתובב איתם? אמרתי לו, אני מוכרח לקחת אותם. לקחתי את ארבעה אנשים, הלאה, אני לא יודע לאן ללכת, אמרתי לערבים שם, אתם נכחו קדימה לפני הסוס, לתרגומיה. הלכנו לתרגומיה. שם לקחת את היתר, משם אמרת להם לתפוח, שם לתפוח. אחר כך לחלחול, באתי לכאן. כל הלילה רחבתי, ולמחרת, אחר הצהריים, באתי לכאן, איפה שעורבה כאן. יושב הסאז'נט הזה, אז הוא אומר לי, הרגת את הסוס. אמרתי, טוב, שהסוס נהרג, אבל לא אני. מסרתי לו את ה... פקודות מסר אלו, אמרתי, עכשיו אני יכול ללכת לנוח קצת. אז אמרתי, נקה את הסוס ואחר כך יכול ללכת. השוטרים הערבים לקחו ממני את הסוס ואת הכל, הם סידרו את הכל ואני הלכתי הביתה. הביתה, בבית לא היה לאף אחד, אשתי הייתה בירושלים הילדה, אני הייתי לבד. באותו הערב, בשעה 10 בערך, דופקים בדלת. מי שם? שוטר. אחמד נזלי, שוטר ערבי, מה יש? הסאז'ן קורא לך לצאת לפטרול משברון דרך ירושלים, אני והוא, איתו. אז אמרתי, רק באתי, כל הלילה רחבתי, אני רצוץ. טוב, אמרתי, טוב, אני בא. אמרתי לשכנים שאני עוד אחזור, אני אגיד לכם לאן אני הולך, אני לא יודע. באתי כאן, אז הוא אומר לנו שאנחנו צריכים לצאת לפטרול דרך ירושלים ולרשום כל מספר אוטו
שעולה לירושלים. טוב, הלכנו. באת לחוץ, אמרת שאיר ואבי ישמע, אתה יכול לרשום את המספרים פה של האוטו? אתה יכול לעצור אותו. לא תפס. בואו נשאר כאן בהתחלה, כמה נספיק נרשום, מה שלא נספיק לא נרשום. שכבנו פה כל הלילה. מחרת בבוקר, לא שלח אותן להחליף אותן, רק בא שוטר, חבר שלי, רכוב על סוס בלי, הוא קף אומר, חנוך, תחזור. אמרתי, מה לחזור? מי מחליף? אין מחליף. אמרתי, מה זאת אומרת, אין מחליף? על האחריותי, אמרתי, אחריותך בסדר פה. חזרנו. מה זה התחיל? זה כבר היה לפני הצהריים, בשעה 11 בערך. אז יושב, היה בבית, במשרד, היה עובד קופרול אחד ערבי מעזה. אז הוא אומר, מה שיש אצל היהודים אתה לא מוסר, רק אתה מוסר מה שיש אצל ערבים. אז אני אמרתי לו, אתה מוסר מה שאתה שומע במסגד. הוא התחיל לצחוק. עשו צחוק, חוץ מהפרשים, פרשים לא, הם רק שמעו ושתקו. אז הוא אומר, מחר יהיה היום שלך, מחר נגמור אתך. אמרת, שמע, מי שרצה לנגוע בי, יהיה מקודם פגר. איך אתה מדבר אליי? אמרת, מי אתה? אני לא מכיר, אם אתה מדבר אליי באופן כזה, אני לא מכיר אותך בתור, לא רק בתור קו, אפילו לא בתור שוטר. ככה שוטר לא מדבר. והשוטרים הערבים, הפרשים, התנפלו עליו. עוד. איך זה? בסוף, אחר הצהריים זה כבר היה יום שישי, ביום שישי היה מצב אחר כבר, באחד נודיע, שני בחורים נהרגו בישיבה. יום שישי לפנות ערב. טוב, סמכו, והתחיל לצחוק על חשבוני. שוטר ערבי אחד, לא, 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 היהודים עוד לא היו פה, שום דבר. אז ישבנו, שוטר אחת התנפל על הקופרל הזה, מוכן למנה, בואו כזה, פשוט לקח את הכסף עם הדיו. השוטר הערבי התנפל על הקופרל הזה, נתן למנה כמו שצריך, הוא אומר, אני מכיר אותך, גם אני מאז, וגם אתה, אני מכיר את אביך מה שהיה, הוא עושה מוקפים בשביל חמורים, אפילו לא בשביל סוסים, ואתה פה איש גדול עושה אתך, לא חשוב. נות ערב, פה היה קצין קופרט האנגלי. הקצין שמפה היה בחופש, המפקד של המשטרה היה בחופש, המושל היה בחופש, הנציב עליון היה בחופש, ואותו הקופרטה שלחו לחברון איזה כמה ימים לפני המאורעות. ביפו, הוא בא מיפו. אנגלי. אנגלי אירי. אז הוא לקח שוטר ערבי, שיביא פה, הוא רוצה להכיר את המוכתר ואת זקני הכפר, שיביא אותם לכאן. אז מה לא שמעת? חיים, אתה צריך שיגיד עוד פעם מה? תמשיך. לא הביאו לו. ופה כבר שמענו שיש מורות בישראל, פתאום כפרת עננו, והוא בא עם אוטובוס, אוטומסע, מלא עם ערבים, עם מקלות, עם חרבות, והוא עומד מאחור בדלת. מביא אותם עד כאן, הוא מוריד אותם ישר למעצר, הוא עשר את אלו כולם, תוך כפרתו. הוא עולה למעלה וקורא לי, אומר לי בדואר, כל ערב בדואר יושב שוטר בטלפונים, שוטר ערבי, אז הוא אומר לי, אתה הדואר ייסגר, אתה תיקח את הטלפונים, אתה תשב פה, מי שירצה ירושלים, אל תיתן, אין קשר עם ירושלים, גמרנו. אז אמרתי, אני לא יודע לעבוד על הקשן הזה, הוא אמר, הוא יראה לך. טוב, הלכתי, זה היה ליל שבת. אני יושב בדואר, בלילה יש צלצולים, ירושלים, אני לא ענף, שום דבר. אחרת בבוקר, בשבת בבוקר, בשעה 8, בא הפקיד הדואר,
כן, טוב, אני הלכתי לכאן. באתי, התייצבתי לפני קופרטו. אני בא לפני קופרטו, אני מוצא שם רב סלונין, בנו אליעזר סלונין, וייבל שניאורסון, ושני נכבדים ערבים, איסא ערפי אחד ואחד נור די. וקופרטו עומד בטלפון ומצלצל, מאתמול, אני שמעתי, מצלצל ירושלים שישלחו לו תגבורת, הוא רוצה שוטרים בריטים שישלחו לו. אז היו בירושלים, הביאו אוקספורדים, התגייסו, אוקספורדים, סטודנטים אוקספורדים התגייסו למשטר בקשר למורות. הוא התגייס מהבוקר, כל הזמן מצלצל שישלחו לו תגבורת. הוא התרגז, כי לא קיבל. אז הוא אומר ליהודים, אתם תלכו הביתה. היום אל תלכו לבית הכנסת, כל אחד יתפלל בבית. אז אם ישלחו לי תגבורת, אני יכול להיות אחראי. אחרת, אלוהים יעזור לכם. ואתה אומר לי, אתה תלווה את כל אחד אחד הביתה עם השני הנכבדים הערבים, אל תעזוב אותם. הלכתי. הלכנו. כל מי יצא ירד לייב שניאורסון לבית המלון, איפה שהוא גר, אחר כך לייזרזון סלונים ואחר כך הרב סלונים למטה. ואני חזרתי. בדרך אומר לי איסא ערפי, הוא כבר נפטר עננו, שני ערבים אינם כבר. אומר לי בערבית, יא חבאג', אומר לי, אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים את הזרים, איך נבין אל-גורוב, את הזרים, לא אותם. אז אמרתי, גם אני זר. אתה רוצה אותי? אני פה. הולכים הלאה. בדרך, גמרנו כבר, הולכים לחזור. פתחת לו את הבעיה, ולקחת ממני את השבריה. אם תרצה, תקבל אותו במשטרה. כך הוא בא עד עכשיו. השבריה נמצא אצלי. הוא רוצה לגורו. חזרנו. באתי לקופרטה, אמרתי, הבאתי את כולם הביתה. הוא עוד מצלצל. הוא רוגז. השוטרים יוצאים, נותן פקודה, השוטרים יוצאים החוצה. הוא כבר בנינו, הוא הלך. הוא לא ממצא, רק קצין ערבי לצאת החוצה, לפזר את הקהל. שוטרים ערבים, גם אני רוצה לצאת, לא נותן לי. אני לא יודע, או שהוא פחד שהם לא יהרגו אותי, או שהוא בתור שבזה יש יהודי, הוא לא רוצה לשלוט שני הרוג ערבים, אני לא יודע, לא יכול להגיד. הוא היה קצין נוצרי. לא רק זה, הוא שם שוטי רגלים עם רובי כידון, שישמור עליי שאני לא יצא. לא לקח הרבה זמן, אני מולגז, פתאום בא פרש בריצה עם סוס ברכיבה, וצועק, קופרטו נמצא בוואדי תופח, וואדי תופח זה ליד הישיבה, ורוצה שאני אבוא אליו. שמעתי את זה, הגשתי למחסן, פרצתי את המחסן, לקחתי את הרובה שלי עם אשפת כדורים, עליתי על הסוס, ורצתי שם. ברור היה לי גם כמקל, פזרתי דרך כל הקהל, דרך כל ההמון הפרוע הזה, באתי לוואדי תופח. אז הוא אומר לי, אתה תמות כאן על ידי. והוא עומד כמו כלום עם אקדור פה ב... אני על הסוס רכב, נראה מעבר לגדר, היה שם גן או קרם, נראה שערבי עומד עם הבעיה על הראש וטוען אקדוח. אני אומר לו, מיסטר קופרטו פה, אתה אומר לו, אז הוא אומר, stop talking, אני רואה. I saw him. והערבי מזוזר פוסק ככה. מעבר מאחורי העץ, הוא עושה ככה בקופרטו הזה, בן, השכיב אותו, פשוט כמו צ'יקה, הרג אותו, נפל. כשהוא נפל, זה לא רחוק מהכביש, הערבים התחילו לצעוק, קופרטו ובוליס אל יהודי, הרגו מוסלמים, התחילו לרגום אותנו באבנים. קופרטו אומר, אתה תשאיר אותי פה, גש למשטרה ותביא לי סוס. אמרתי, איך אני אשאיר אותו פה, יביא לי סוס, יהרגו אותו.
פה הוא יכול לפחות את אבנים קיבל הסוס שלי ולא נתתי שיפגע. אמרתי לו, אני מסרב את הפקודה הזאת. אני אביא לך סוס, אבל אני לא ארכב לשם, אני אשאר כאן. עליתי למעלה, אמרתי לו, טוב, הקופרל מספר 6, הוא היה ידיד יהודים. אמרתי, צדי ראשי, צדי, תשלח שהביאו סוס בשביל מיסטר קפרטה. תקף שלח שוטר ערבי, זה לוקח 5 דקות, בא שוטר עם סוס בשבילו. הוא רוצה לראות על הסוס, העוקף מתהפך. לא חבקו אותו בספיק. אז הוא לקח את הסוס למעלה, תמסור את זה, הוא לא צריך את הסוס. הוא נשאר על הכביש. כשאנחנו ירדנו, עלינו למעלה, והוא לא צריך את הכביש, אז קרה העניין עם... ישב שם סאז'נט של פרשים אברהים, הטורק, על יד הבית של חייכל. הישיבה פה, הבית שלהם זה פה, כמו פה. בחור פרוץ יצא מהבית, וניגש לסאז'נט הזה ותפס לו במושכות של הסוס, ומבקש ממנו, תציל אותנו, הנה הורגים את האנשים. והוא דחף אותו, לא רוצה לשמוע, דחף אותו על הפוערים, והקופרל סעדי ראשית מספר 6 ראה איך הם הרגו את הבחור הזה לפניו, בנוכחותו, הוא לא טריף. טוב, הביא לו סוס, הסוס החזיר את הסוס לעורווה, וקופרט אומר לו, חנוך, תיגש לבית סגל, בית סגל זה הבית של סלונים, איפה שסלונים היה גר. אני בא לשם, נראה דרך החלון, יד תולעת ככה החוצה, עם מלא דם יורד. זאת אומרת, מישהו נהרג ורצה לקפוץ, אבל יש תורגים, אז נשאר תקוע שם. לעלות למעלה למדרגות היו בחוץ, מלא ערבים. ברור, עשיתי לי דרך, עם הקט של הרובה, עליתי למעלה. עליתי למעלה, נצאתי. המחותן של הרב סלונים ישב עם טלית על הספה, הרוג והחימש פתוח. החימש שלי לקחתי וזה נמצא עכשיו אצלכם, בקריית ארבע נמצא. החימש. והייתי שם הרבה. אחד מלא את ההרוג בתוך בית שימוש, שם היה הספר. וכמה הרוגים נפצעתי, אישה אחת עם ראש פתוח מפה עד כאן, אבל נושמת. איך להציל אותה? לא, אין לי אלונקה. הוצאתי דלת, שמתי אותה לדלת, ירדתי למטה, הביאתי שוטר, הוא עזר לי, הבין אותה לכאן. חזרתי בריצה חזרה, מצאתי שם ילד פצוע פה במצח ובוכה. לקחתי אותו ורצתי אותו לבית הבריאות, זה היה שם אחרי בית הקברות שם. זה היה הבן הצעיר של סלונים, שלמה סלונים, הוא היה אז בן 3 אולי, ילד. עכשיו אני שומע שהוא פקיד בבנק לאומי. ראיתי אותו לפני 6 שנים פה, בזמן שהייתה ההסגרה ה-50. בשעה 4 אחר הצהריים באו הבריטים. פה בינתיים אספנו את כל היהודים פה, את הפצועים ואת הכל. בשעה 4 באו הבריטים. כפרת הצועק, זועם, היה להם קרב בערוב, מידל עדר. האות היה מלא עם תרמלים ריקים של גלים וחרבות היה להם, טוב, לא זה התירוץ או לא התירוץ, אני יודע. והם התחילו להתפזר פה, השוטרים הבריטים. ואני הלכתי בכל הבתים לראות מה פה, מה העניינים. בא קצין מבאר שבע, מייג'ר פטריץ', אשתו הייתה יהודייה, שאומרים. הוא אומר לי, קח מסגר ותסגור את כל הבתים היהודים ששדו ואת המפתחות תחזיק אתה. סגרתי את הכל, בסדר. נמצא עם קופרטו, הלכתי עם קופרטו לוקח אותי בתור טיור, לראות מה שיש בעיר. פה בבית הזה יש עוד, אין לו גג.
נגב. איזשהו ראה איזה ערבי רץ מרכוש יהודי, סולק. כל מעל הגג, אישה סולקה, הורידה כביסה וכל מיני דברים. הוא היה פשוט, כפרת זה היה פרע, משתגע. מי שלא מצא הבן הוא ירע. הוא ירע, אני יריתי, לא חשוב. לעיר עתיקה, בוא נלך לחר את אל-יהוד. הלך לעיר עתיקה. צעיר ערבי, סוחב בחורה ביד, סוחב אותה, והיא צועקת ובחבשה. אני כבר לוקח את הרובה, אז כפרת המילי הולדים. וקורא לו, מוסטפה, אתה שוטר. אתה שוטר ביפו, מה אתה עושה כאן? הוא אומר, אני בחופש. הבחורה תקב באה עלינו. אתה בחופש, אתה בחופש. אז מה אתה עושה פה מעניינים אלו? זאת אומרת לו, לך. הוא הלך, הבחור חוסאו. על המקום. אמר לו, לך, חוסאו. כך עברנו כל היום. עובדה, אחרי זמן ג'אברי, היה פעם רעיון איתו, אז הוא אמר שבזמן המאורעות 29 נפגעו 20 ערבים בחברון. אני נשארתי כאן עוד 4-5 חודשים אחרי המאורעות לבד. אני סגרתי את הכל, כל הבתים, אחר כך עברתי את פה יד הדואר שהיה פעם דואר פה, לא שם למטה, פה היה דואר, היה גם כן בית כנסת קטן. נכנסתי לשם, עשבתי ספרי תורה, בית הדסה, עשבתי ותראה, הכל היה קרוע ובלוע, לא כולם. אחר כך הלכתי לבית הכנסת אברהם אבינו, בית כל ספרי תורה למשטרה. בייז'ר כפרטה נתן לי תקף חדר, שמתי סל שולחן, גיזתי עם סק מטלית, סגרתי ובאתי לפטריק. זאת אומרת, לא, את המפתח אתה תחזיק. עם יתר המפתחות, תחתיק. אתה בסדר? תודה רבה. החזקתי את המפתח, את כל המפתחות אצלי. אז ראשית כל היה לי כבר מקום איפה לישון, נשמתי שם. בבית לא יכולת להחב, איפה שאני גר לא יכולת לבוא הביתה. לא נע... באיזה פעם שמר, אל תלך הביתה, יהרגו אותך בלילה. לא ישנתי פה, 4-5 חודשים. הוא אומר לי, אתה לא יכול להישאר כאן. לאכול, אתה לא יכול ללכת לאכול אצל ערבים, מקום אחר לאכול, אין איפה. מה אתה עושה פה, אני יכול, אתה רוצה, תכתוב לי דוח, אני מעביר אותך. מה אתה, אני צריך לחשוב על זה. יש לי משפחה, אני לא יודע איפה הם, מה הם, ירושלים, יהודית, לא, אני לא יודע. יש לי פה, גם אני גר, יש לי פה דירה. במחרת, בבן צבי עליו השלום עם הקולונל קיש, עם הוועד הלאומי היו, ועם משמר צבאי, באו ישר למשטרה פה, ברור שלחו אותי תקף להראות להם מה שקרה. אני זוכר, פתחנו דירה אחת, ראינו עוד תרנגולות חיות בפנים אוכל. והכל היה שדוד. ראו את זה, אז אמרתי לבן צבי, הביט, פטריש רוצה להעביר אותי מפה, הוא אומר, לא חנוך, אתה תישאר כאן, פה צריך לבוא ועדה מלכותית. אם אתה לא יודע פה מי רע, מי יספר? זה בסדר. הם נעשו, אז אמרתי לו, אמרתי לבן צבי, יש לי בעיה, אין לי איפה ללכת לחול. אני רעב, אין לי איפה לחול. אכלתי, ראיתי שהשוטר הערבי אוכל פיתה, לקחתי ממנו חתיכה, זה היה האוכל שלי. ושנית, אני יודע איפה אשתי. היא הייתה בהדסה, אני יודע. יותר אני לא יודע. אז הוא אומר, חנוך, אתה תישאר כאן ואני אדאג לאשתך. אתה תקבל אוכל גם כן, נסתדר. בסדר, נשארתי. נשארתי שם. אחרי כמה ימים אני נכנס פה מול, היה חנות בבית, הבניין הזה היה חנות, ישר. היה לו סורה ומכולת, חנות גדולה מאוד. לקחתי מהן קופסה סיגריות, מברוק. הוא הלך ונתן לי קופסה סיגריות,
שלמת לו והלכתי. ישנתי כבר אחת, שתיים, ארבע, חמישה סיגריות. אני בא לכאן ויושב, אומר לי היומנאי, שוטר ערבי, תן לי סיגריה. אני מוציא את הקופסה, כך. הוא מוציא סיגריה ומעשן. באמצע השינה הוא נופל. חל צעקה, יתר השוטרים וכולו, אני נכנסתי ישר לקצין. מה היה? אמרת, הנה, הוא ביקש ממני סיגריה, נתת לו, והנה הוא נפל. אתה ישנת בסיגריה? אמרת, כן, כבר ישנת חמישה סיגריות. שים אותם פה. שמתי פה, הביא את הרופא, דוקטור עבדולל. מצאו שזה ערב בתוך הטבק, ערב, או משהו כזה. לקחו את השוטר, ברוב, עבדו עליו, והוא עברי. הלכו לעשות שיפוס אצלו. אז אמרתי, הוא לא נתן לי מהקופסאות שיש להם פה, בצבא, הוא נכנס בפנים, נתן לי קופסא סיגריה, בפנים נתן לי. מצאו שם עוד כמה קופסאות כאלו. ברור, אסרו אותו, קיבל איזה שלוש שנים מאסר. ועל כך אני נשארתי לבד. אשתי בירושלים לא יודעת מה הייתי. שהיראת כל החברנים חזרו, וכלומר אומרים, לא נשאר כבר אף יהודי, וחנוך הדל. בינתיים העבירו אותה למקום אחר מהדסה. הכל אני לא יודע. כל יום באים יהודים לקחת כמה דברים מה שיש להם, אז בא גם כן החלבן. היה פה יהודי בשמו שמעון, היה מחלק חלב, היה לו כמה פרות אצל ערבים. הוא בא לקחת פרה שיש לה אצל ערבים. אז אמרתי להביט, יש לנו פה עוד יהודים, אתם באתם ביחד, כולם ממשמר. ללון פה אסור, זה ידוע. אתם חוזרים עם המשמר לירושלים. אתה תאחר. הם יסו, אתה תאחר, יש לך אוטו עם פרה. אם אתה תאחר, יהיו מוכרחים לשלוח אותך לירושלים עם משמר. אז ישלחו אותי. ואני רוצה לנסוע לירושלים לראות איפה אשתי, איפה מלכה. ובאותו הזדמנות ניקח את ספרי תורה. אומר בסדר, כולם כבר נסעו, שלום שמעון בא באוטו. אני מתחיל לצעוק עליו, איך, בחרתי, שומעים. נסע למייג'ר פטריש, אמרתי, יש לנו פאנצ'ר פה, זה הכל. אורייט, אורייט. אתה. קח לך עוד מישהו, פתאום עובר שם אותו, הקופל מספר 6, סעדר מרטיני, סעדר ראשי, ניסעקני. קחו אותו לירושלים. אז אמרתי, אדוני, באותה הזדמנות אני רוצה לשלוח גם כן את הספרי תורה, למסור אותם שם לבית כנסת, לרב קוק. בסדר, אבל תביא לי קבלה. טוב? קחת את ספרי תורה עם טלית, שמנו אותם על הקבינה של האוטו, הקופרה נסע על יד הנהג, ואני עם שמעון בחוץ על יד הפרה. ברור, עם רובה. באנו לירושלים, זה ערב. בירושלים חושך הכל, שום דבר. נסענו לעיר עתיקה, הרדנו את הפרה הזאת עם שמעון, משם נסענו לישיבת הרב קוק. זה ברחוב הרב קוק. באנו שם עוצר, חושך. ירדתי מהאוטו, נכנסתי בפנים בישיבה עם רובה, הבחורים פחדו, מה פתאום שוטר בא עם רובה, ואחד נשאר על יד הדלת, הבחורים יצאו, אמרתי, אל תפחדו, לא יקרה לנו שום דבר, תוכלו לצאת, לסור, להוריד את הספרי תורה. אני זוכר כמה שהיו עשרה או שמונה, אני חושב שמונה עשר ספרי תורה, ביניהם היו קרויים גם כן, הרב קוק. הוא ראה את זה, ספרנו את זה, הוא עמד ובכה. נאמר לו, המפקד דורש ממני שאני אביא קבלה. זאת אומרת, תקבל קבלה. נתן לי קבלה, אמרת, עכשיו אני רוצה לדעת איפה אשתי. אז הוא שאל את הרבנית, הרבנית יצאה. היא אומרת, אתה מחברון? מה לא טוב, יש לך בת, שמה צילה. היא נתנה לה שם צילה. היא צילה. איפה היא?
בבייסטרוס, את יודעי איפה בייסטרוס? מה אתה נמצא בבייסטרוס? נסעתי לבייסטרוס, שם, שם גן גדול, עוצר, אני נכנסתי שם, כולם יושבים על הדשא שם בגן. פה שומעים נוואים כפיידות עם דרבנות, כאילו, אשתי תקף שמע, מה זה חנוך בה? שמעת דרבנות, יש חנוך בה. באת אני עם סדר ראשית, סדר, גם כן הכיר את השר, הסבל הזה היה אצלי בן בית. נכנסנו, וראינו את התינוקת, וחזרנו לחברון באותו לילה. באתי לחברון, סרתי את הקבלה, זה עשרה ימים אחרי המורות. סרתי את הקבלה, אני מסתכל רק עד חבל, שעד אז לא היה עוד מכונת צילום, אחרת הייתי מצלם את זה שיהיה לי העתק. לא יודע, לא יודע. אבל זה... בזה לקחו ממני גם כן את המשמע בטלוויזיה, שביקש לספרי תורה, בזמן שהכניסו פה את החמישה ספרי תורה לבית הרב קוק. אני זוכר פה לפני איזה שמונה שנים הייתי פה, אז הלכתי גם כן בחורי ישיבה, חיפשנו את בית הכנסת אצל הרב אבינו. זה הכל כבר הרוס, אני לא הכרתי, אני לא מכיר, לא יכולתי להבחין. אז הם אמרו לי, זה צריך להיות פה. אמרתי שמעון, אני אגיד לכם מקודם, לפני שאני ארד. צריך להיות חריץ במקום מזוזה, חריץ באבן. לפני מזוזה. שנית, בית הכנסת היה לו עם כיפות כאילו, עם צלעות. על כל צלע היה מנורה שבעה קנים וכל שבוע היו מסיידים את זה. אם לא תראו את זה, יכול להיות תוריד קצת את הצבע ואחד על השני תרצו שם. מצאנו את זה, זה באמת היה נכון. שם העירייה שם איזה מזבר, כל הזבל של העירייה היה נשים שם. ברור ככה שנזכרתי, תיארתי להם איך היה בפנים בית הכנסת, היה עם כמו איזו הגבעה כזאת, כמו ספסל, אני זוכר. פעם אחת לא נרשתי כמה. וזה מה שאני מכיר בחבר'ה. אחר כך בשנת 30 עברתי, הביאו אותי לירושלים. אז גם כן, תראי לך איזה מנוולים פה היו. או במשך הזמן חזר הנציב עליון. אז המג'ר פאטי שראות, להראות לו את ההרס, אז הביא אותי מהמפתחות. אז הוא מציג אותי לפני הנציב עליון, זהו השוטר שיכולת לסמוך עליו, והוא סגר את הכל, הוא מסר את הספרי תורה ואת הכל, הוא עבד מיד. פשט לטייץ, הצבגון שום גקליפט. צ'אנצלור היה שמה. זהו. אני עברתי לירושלים בשנת 30, יצאתי לילה הראשונה לפטרו דרך משער יפו, למטה, בבל חליל קוראים לזה שם. קיבלתי כמה אבנים שם מנהגים מפה, אז חזרתי. למחרת מייג'ר ויינרט, המפקד המחוז, מה לעשות איתך? מחפשים אותך אפילו כאן. אז הוא שלח אותי חודש אחד בים המלח, חודש אחד במוצא וחודש אחד בהרטוף. שנה הסתובבתי ככה. עד שישכחו אותי ממני מאיזה פה. אחרי כמה חודשים, אני זוכר, חוזר מפטרו בשער יפו, ברחוב יפו, צועק אנגלי אחד, צועק אליי, חנוך, תגפתי יעקב פרטו. הוא רוצה לראות אותי, אמרתי, יש כאן, אני צריך להכניס את הסוס בעורבה, ואחר כך אני אעבור. הוא חיכה לי, אני יצאתי, הציגתי זאת אשתו, והוא מספר לאשתו, זהו החנוך שסיפרת לך, רק הוא היה איתם, יתר השוטרים לא יכולת לעשות להם שום דבר. נו, הזמינתי על רוח הצהריים ולא אכלתי. זה היה הקופרטו. פה אחר כך עשו ממנו שהוא היה לא בסדר, אני לא ראיתי שהוא לא היה לא בסדר. אתה חושב שהוא היה בסדר? שהוא עשה את מה שהוא יכול? כן, 100%. תהיה לך מיום ראשון בבוקר, הוא אמר לי אז, כשהוא הציג את בשביל אשתו, זאת אומרת, תראה מה שמדברים עליי. אז אמרתי לו, לא רציתי להציג אותו, אז אמרתי לו, תדע לך, מי שכואב, צועק.
מי יצא את השם הזה? הרב בג'יו. אני לא יודע, מי שכואב זה צועק. והוא היה אחראי אז. אבל הוא היה רק פה איזה כמה ימים. והוא ביקש שיביאו לו את המוכתרים ואת זקני הכפר, לא הביאו לו השוטרים הערבים. אם הוא היה שולח שוטרים לשמור על בתי היהודים, אז הם היו יכולים לעשות... לא היה לו, מי? שתם השוטרים, לא הרגו את הבן שלך, את חייך, לא הרגו את האחים בנוכותו של סארג'נט, מי הוא ישלח? באותו זמן, בשעות הבוקר של שבת, נו? אתה חושב שאפשר היה... אתה וקפירטה ועוד מישהו, לא משנה. יכלתם לצאת להרוג את כמה מהתנחיות. אתה היית ליד ביתך היכל כשהיה שם עם הבן שלך היכל, שאמרו אותו, היית שם? לא, אני... את הבן ראיתי בתל אביב, פה לפני כמה חודשים. הבן הזה שנהרג שם. מה? הבן השני שנהרג. אחד נהרג, כן, אחד נהרג שם. אני לא יודע אם זה נכון, תגיד אם זה נכון, ששם, אחרי שהחייכל נהרג, השוטר הערבי ירה יריות באוויר, ואז כל הערבים ברחו, זה נכון? כל השוטרים ירו באוויר. התחילו, אז התחיל להתפזר. למה הם התחילו רק אז לירות באוויר? למה לא עשו את זה קודם? מה? למה לא ירו קודם באוויר? בזה שהם ערבים, לא יהודים. רגע, למה אז הם התחילו לירות באוויר? מה? למה פתאום הם התחילו לירות באוויר? כי הם קיבלו פקודה לירות. אז אולי אם הפקודה היו נותנים... יכול להיות, יכול להיות שכפרת נותנים פקודה לירות באוויר, אני לא יודע. אני לא קיבלתי פקודה. כשאני הלכתי פה, מפה התחלתי ללכת עם קופרטה, פה. כי הסוס שלי נפצע, הבאתי לו עורווה. יצאתי מפה, אז הלכתי עם קופרטה ברגל איתו כל הזמן. ואז יריתם כבר בשלב הזה? כן. וזה לא הרחיק את הערבים? כן. התחילו, לאט לאט, התחילו לרוץ. הם התחבאו בבתים יהודים, והוציאו שם את ה... לאט לאט ירדו, יצאו. לא אומר לך ככה. ביום כיפור. אמרתי, בכיפור אני נוסע לירושלים. מחר הצהריים נכנס פה לתחנת האוטובוסים, ערבים, לנסוע לירושלים. כבר לא, אולי שעה שתיים אחר הצהריים. אני רואה ערבי, עומד על האוטובוסים, בלבוש פה עם טלית, במקום אבני טלית. תפסתי מפה, אמרתי, איפה היהודי הזה, מי שראה הטלית הזה? ונתתי כמה סטירות לחי. זה אומר, לא, אני קניתי את זה מפה, אמרתי, בוא. זרקתי אותו פה למטה, פה למעלה. ואני ברחתי לעיר, לנסוע יום כיפור, לא להישאר פה ביום כיפור. זה אחרי ה... בטח. עכשיו לדעתך, אפשר היה, אם הוא היה מתנהג אחרת, קפירטה, הוא היה יכול למנוע את הוא ביקש מיום שישי, הוא צלצל ביום שישי וביום שבת אנחנו שמענו שהוא מדבר בטלפון והוא רוצה 40 שוטר שישלחו ל-40 בריטים. שלחו בשעה 4 אחר הצהריים, בשעה 4 אחרי הכל. תדע לך, שם המזכיר הראשי של הנציב העליון היה שמו לוק. זה היה יהודי משומד, הונגרי, היה שמו לוקש, קרא את עצמו לוק. והוא סידר את הכל העסק הזה.
תקרא, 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 יש, יש ספרים שקוראים על זה, שם זה כתוב. כמה זמן נמשך הפוגרום עצמו? בערב משעה 8 בבוקר עד 12:00. מספיקו, מספיקו לעשות, מספיקו. כל הכפרים באו, פה היה מלא. זה, כך אני נשארתי במשטרה, שנת 60 יצאתי לפנסיה, הייתי כבר אז בן 62. כמה שוטרים היו בכלל פה במשטרה באותו זמן? כמה שוטרים? אם השוטרי לילה, שוטרי לילה היו לבושים בתור משטור שוטרים בלילה. בזמן הצורך אז גם ביום. זה ביחד היו איזה 30, אולי 20. אם השוטרי לילה, שוטרי לילה זה אלה הם שומרים ממש, פשוט נוט. בלילה יוצאים לשמירה פה, לבתים, שמירה, והפטרולים שלנו, אני ועוד אחד כמו שהם היו מבקרים עליהם, אם הם ישנים או לא ישנים. זאת אומרת, כמה שוטרים מבצעיים היו בשבת בבוקר, שהוא יכול היה להשתמש בהם כדי להירח? הדיד, פרשים היינו פה 7, 12. אין מה לדבר, למה לך ככה? איש אחד מהגנה יכול לעצור את הכל. רימון אחד. זהו. אז הם האמינו בערבים. ופשוט מאוד, אני אגיד לך, אני לא היה לי שום דבר נגדם. איך שהם חיו איתם, אין דבר, ותדע לך, על איזה דן סלונים היה חבר הבונים החופשים. ונורי דין היה גם כן בונים החופשים, והיו הולכים שלופי זרוע. ואותו נורי דין בטוח שהוא הרג אותו. דוד גוזלן, בעיר עתיקה, סוחר בדים, סוחר עם כספים, שדדו את הכל שם, הרגו את הכל, אותו לא מצאו, אבל שדרו את הכל. אבו שדידים, 300 שנה המשפחה הזאת פה. מה זאת אומרת? גדלו לבית, האמינו בהם. מה עשו השוטרים הערבים באותו בוקר? הם ישבו פה במשטרה ולא עשו כלום? יצאו, כולם יצאו החוצה. כולם יצאו החוצה, התפזרו בכל העיר. ולא עשו כלום? לא, הנה, אני יודע מה שעשו. אני יודע מה שאני עשיתי. יצאו עם מקלות. אתה מבין? יצאו עם מקלות. אני יודע רק דבר אחד, שהסוס שלי נפצע שם למעלה. אחרי הבית של סלונים, יותר למעלה. אז הייתי מוכרח לשלוח את הסוס בחזרה, הוא נפצע פה במצח. שלחתי פה, ואני הייתי צריך לעבור לכאן, ולקחת סוס אחר או תחמושת. הלכתי ברגל, עשו לי שרשרת, לא הולכים לעבור. אז באו שני שוטרים פרשים ערבים, ואני רכבתי עליו מאחורי אחת, וככה עברתי לכאן. הם הביאו אותי לכאן. ומפה כבר לקחתי את הרועה ואת הכל, אז... מה היה אחר כך עם הגופות? שברו אותם? בבקשה? מה היה אחר כך עם הגופות? הגופות של ההרוגים. אלה שנהרגו, מה עשו עם הגופות? איך עשו אותם? ביום שבת בלילה. יצאתי עם כופרת עוד, הוא עוד לא היה פצוע. בכביש באר שבע, היו אומרים שהבדואים באים, עולים על משהו, על ירושלים ועל חברון. יצאנו כמה אוטומובילים עם אוקספורדים, כבר היו בריטים פה, בינו למעלה, עם כמה יריות, התפזרו כולם בחזרה. וחזרנו, מצאנו אותם שכבר קברו את הקדושים. לקחו פשוט מאוד אסירים,
והם עשו בור, קבר אחים, ככה. עם כמה יהודים. היו עצורים ערבים. עצרתם ערבים. פה, מלא היה פה. אנשים שתפסו אותם בזמן הפוגרום. תפס מי שהיה לו נמבוט, מי שהיה לזה, רקנו בפנים. שני ערבים נשפטו כמה, שניים נשפטו למוות. שייח' טלב קיבל 15 שנה. שייח' טלב מורג, הוא היה המעשית, הוא היה הלך בראש, איש מופתי. ובן דודו החזיק יהודים אצלו בבית. החקירה של האנגלים אחרי הטבע. מה? החקירה של האנגלים אחרי הטבע. ועדת החקירה, אני יודע, היה משפט. שפטו, זה היה הסטטוס קוו. שפטו אחת מפה ואחת מדי. שני אנשים שפטו ושפטו את אחת מהשם, וזה הכל. שייח' טלב ישב איזה כמה שנים ואחר כך יצאו אותו. והוא יפגר כבר. אתה סיפרת מקודם ש... שעשו תחקיר מה שהיה. אתה אמרת שיש לך מה להגיד, והשוטרים הערבים לא אמרו כלום. כן, זה היה תקף אחרי, זה היה פה, בבית הזה, בית רומנו. מייג'ר פטריץ' שהיה פה, אז הוא עשה מסדר של כל השוטרים, כל אחד ימסור דוח מה שהוא ראה, זה מוכרח להיות. אז הרוב אמרו, לא שמענו ולא ראינו. הקופל מספר 6 יצא, חנוך יצא, ועוד שני שוטרים יצאו. אנחנו כן ראינו. וכל אחד מסר משהו רע. אברהים, זה שעמד שם בשבנו אחותו, נהרג הבן של חייכל. הוא נשאר עומד. אז הקופרל סעדי ראשית, מספר 6, אומר לו, אתה גם כן לא ראית שום דבר ולא שמעת? זה הוא שתק. אז אומר, טוב, למחרת בבוקר הוא בא. סעדי ראשית מלחנוך, בוא, תראה משהו. אמרתי, מה אני אראה? אתה יודע מה שהם אומרים, גם אני אומר את זאת, הוא אומר. בוא שוכב אברהם אבינו, סיידן אברהים כאן, הדמוש מסחרה. בוא נבקר את אברהים. אמרתי, מה יש? הוא חולה, תראה אותי כבר, בוא. עלינו למעלה, הוא יגר בסביבה פה. לינו מעלו שכיב על מזרון והאימא שלו על ידו משותק, הפרצוף משותק, הפה בצד זה, אז הוא צחק לו, אומר לו, לא שמעת ולא ראית, לא, שום דבר, נו, הוא נובח כמו כלב. אז הוא מספר לאימא שלו, הוא לא ראה, הנה הוא קיבל את ה... קיבל את התשלום. אולי עכשיו אנחנו... לאיפה שגרת אנחנו נלך, משהו כזה. אולי נעשה את זה בנסיעה. נסתובב במקומות... ברוחב הזה. פה גרתי. יש הולכים בחזרה. שם גרתי. אני לא גרתי פה, בעיר עתיקה לא גרתי, אני גרתי כאן. בבית זוהי, לא? בבית זוהי זה שער הזוויות. שער הזוויות, נכון. אתה גרת בבית של יהודי או של ערבי? איפה היו פה בית יהודי? של ערבי, כולם של ערבים, כל הבתים האלו. אצל ערבים. היחסים, ענבים לא קניתי. מוצאי חג של פסח, מוצאי חג, אז זה מביא לנו פיתות.
זה היה יחסים בין היהודים והערבים. כן. פה היה רב, אני זוכר אם שמו, היו שני רבנים ספרדים, אחד היה שמו קסטל. ואינני יודע מי זה היה קסטל, אחד היה פה נמוך כזה, אם זה כן היה לבוש תרבוש. עם, פה עם סרט שחור. הוא היה, היה לו שותף על כספים, ריבית הכספים אצל ערבים עם ערבי. נו, איפה הוא? איך אתה מסביר את זה? למה זה קרה? איך זה קרה שאנשים שהכירו אותם מאוד שנים? הסתה. באים שאומרים, תדע לך, אצלם כסף, זה העיקר. הוא לא יודע שום דבר, הוא ימכור לך את מוחמד בת כסף, אתה כל. כסף. פה, בבית הסוהר הזה, ישב ערבי אחד, שהוא דקר אחד למוות, בת שני גרוש. פשוט מאוד הוא ראה ערבי אחד מדורה, הולך בלילה עם, עם גמל, עם שני שקים, עם, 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 עם קש. למחירה, כמה פיתות יש לו פה, אז הוא בדרך הצער העוף שייתן את הכסף. זאת אומרת, אין לי, יש לי שני גרוש במנדיל, במטפחת. תן, אז לא רוצה לתת לו, אני צריך לסכן לו, קח מנת את זה. ישב פה עם שרשרות על הרגליים ועל הרגליים. גם אנשים שהם הכירו אותם, היו חברים טובים שלהם, הם יכולו להרוג בגלל הרחבה? מה? אנשים טובים שהכירו, שחברים טובים שהכירו אותם, יכלו להרוג אחד לשני בגלל הפתעה. אינני יודע, על פי רוב, הספסוף. הספסוף, יכול להיות שהם גם כן, יש, אני... היה פה שוטר ערבי אחד, שוטר חרש, חברוני. תמיד היא אומר לי, איני מין, לא הביאו לו. רגע, עדת לספר עוד פעם. שמה? מי היה מפקד המשטרה? המפקד הקבוע? המפקד הקבוע היה למונד. הוא היה בחופש. ביחד עם משה למחוז, בילי היה שמו. וביחד עם הנציב עליון, כולם היו בחופש. כפרטו נשלח מיפו לכאן, היה בדרגת מפקד, שני כוכבים, שלחו אותו לכאן, כמה ימים, עשרה ימים לפני המורות, אז הוא ביקש, עד שהוא אמר על הכל, הוא ביקש את השוטרים הערבים שהביאו לו את המוכתרים ואת תקני הכפר. הוא רוצה לדעת מי הם, מה פה העניינים. אז לא הביאו לו. לא יכול לתת להם פקודה להביא אותם? הוא נתן להם פקודה, זה לא בבית, זה יבוא מחר, זה נסע וזה... הוא לא שלט פה על המצב. לא הייתה לו שליטה במצב. הוא לא יכול. אם השוטר, אם השוטר לא ירצה, אז הוא לא יכול לעשות שום דבר. בבקשה? מתי? בשנת 30. זה אחרי המרות. מה זאת אומרת לפני הפרעות? אשתי הייתה גרה כאן איתי ביחד עם הילדה. ילדה. היא נסעה לירושלים. ילדה לפני. נסעה ללידה לירושלים. אולי אתה יכול לספר על אנשים שהכרת. אנשים נוספים, רבנים או סתם אנשים? אני זוכר כבר. היו שני אחים סלונים היו גרים בעיר עתיקה. לא שייך למשפחה הזאת. הם גם כן היו סוחרים עם ערבים כסף. איך קראו להם? סלונים. מה שמות הפרטים? אני זוכר. אברהם סלונים או דוד סלונים, אני זוכר. בת אחת היה שמה יונה, זה אני זוכר. לייזר דון סלונים, אני מכיר, זה היה לייבל שניירזון של המלון מלון שניירזון מלון שניירזון זה ליד בית הדסה? כן, שם, בביזור שם אני הייתי גר בחצר אני הייתי גר התמונה של הבעל הבית הזה יש אצלכם יש שם אצלכם במלון הזה היו מתארחים אנשים, זה היה מלון פועל? בטח! כל ערב היו שם מתכנסים, יושבים, מדברים, כל מיני דברים, יהודים, ערבים. הנה המוכתר של בית ג'ובין היה תמיד יושב פה, במלון. שם הוא עשה את העסקים, את המכירות, הקרקעות וכל מיני דברים. ובאיזה
בבית הדסה, אתה הכרת את הרופא, את מי שעבד שם? הרופא היה שני רופאים ערבים, זה אני יודע. ערבים? ערבים, היה שם אחד עבדול אל, מצרי, אשתו הייתה אנגליה, והשני היה רופא, מה קוראים לזה, מכון נמוך כזה שמה, אין שמיים. לא היו רופאים יהודים? לא, לא. היה רופא וטרינר יהודי. רופא וטרינר היה יהודי. והיה כאן קצין מכס יהודי פעם, דיסקין היה שמו, קצין מכס. ובצאת פה הזרעה הראשונה לא היה לנו כי שרפו את ההדסה. אז השוטרים פשוט חזו את הקטנות. אחר כך הביאו מבית הבריאות שם, הוא אומר, מה לא? בית הבריאות היה שם אחרי בית הקברות שם. אתה הכרת את בחורי הישיבה? אתה היית לפני מבקר בישיבה? בחורי הישיבה היה פה, אחד היה שמו דרקסלר, אמריקאי, משיקגו. אבא שלו היה שם איזה בית חרושת של רדיו או משהו כזה. אחר כך היה, הוא נהרג. אחר כך היה שני בחורים ארביטר. אחד קצו, תראה, הוא תפס סכין מישהו, קצו את האצבעות. הוא פרדסן בסביבת רחובות שם. אותו אני מחיב, שעברתי במדינת ישראל, שהייתי אחראי לפרשים בקריה, אז הייתי מוכרח למכור סוסה, שכבר הייתה, אז הם קנו אותה במקרה, שמעתי. ארביטר. אלה שניים. אני זוכר עוד. אני זוכר עכשיו שהרב בורק, דוקטור בורק התחתן עם הבת של הרב סלונים. אתה היית מתפלל עם היהודים פה בבית כנסת? היית נכנס? כן, כן, בשבת עוד על פי רוב, מתי היה לי זמן? אולי פעם בחודש היה לי שבת, אז היה חג. לא היה סתם. איפה היית מתפלל בדרך כלל? Is good.